לגמור את הדבריה, כי הזמן... אני כבר... תאמינו לי, אם לא תקראו קריאות ביניים. מה אתם מפחדים שהיא תאמר לכם דבר? האם עוצמתכם היא במה שהיא תאמר? אתה... מה אכפת לך? קשה לך שמטיפים לך מוסר. אדוני אף פעם לא... אדוני, אני לא... אתה יודע מה? אני מכיר את הארץ הזאת לא פחות טוב ממך. שמעתי, תודה רבה. השר אדרי, אני מודיע. חבר הכנסת זאב, אולי אדוני יצא החוצה. רגע, לא, אז לא לדבר. בבקשה, חברת הכנסת זאב. המצור הוא לא חוקי, לא אנושי, לא לגיטימי. כל פוליטיקאי שיש לו... שמעתי. תנו לה לסיים, חברת הכנסת רגב. שתהיה יושב ראש הישיבה תפרש את התקנון כפי שאתה רוצה. בבקשה. כל פוליטיקאי שיש לו עמדה מוסרית מתנגד למצור. חברת הכנסת זוארץ, לצאת החוצה. להראות לה איפה יש קפה בחוץ. בבקשה. חברת הכנסת זוארץ, נא לצאת. חברת הכנסת זוארץ. כל מי שהעמדות שלו לא מוסריות תומך במצור. למה לך? חבר הכנסת דנון. המבצע הצבאי הפיראטי היה... חבר הכנסת רותם לא בחוץ? הוא לא בחוץ? אדוני אמר שאני רגע. אבל ככה נרגעים. חבר הכנסת, קח לך זמן יותר רב להירגע. לא, חבר הכנסת ביבי, אתה פה. אני הוצאתי אותך. אני הוצאתי אותך. נא להוציא את ביבי. הוא לא הבין את זה, אז נא להוציא אותך. חברת הכנסת ברקוביץ', אתה בא אחריו. בבקשה. המבצע הצבאי הפיראטי... גברתי, נא לסיים תוך דקה וחצי. אבל לא, בכלל, זה דקה. אין לך זמן בלתי מוגבל פה. לא, 5 דקות. זה לא, 5 דקות, את כבר מדברת. בבקשה. אני לא דיברתי. חברת הכנסת מירי רגב. המבצע הצבאי הפיראטי היה מעשה נפשע, מנוגד לחוק הבינלאומי. שמעתי. יש להקים ועדת חקירה בינלאומית כדי לחקור... חבר הכנסת, היא אמרה פה משהו חדש. תנו לה לסיים. כדי לחקור את מה שקרה על הספינה. לכי להירגע. מדוע ממשלת ישראל מתנגדת לחקירה? מדוע היא מתנגדת לגילוי האמת? האם אתם בטוחים בסיפור הישראלי? ואם אינכם בטוחים, מדוע מנעתם מהעיתונאים... אבא שלך ואני... תאמיני לי, חברת הכנסת לוי, אבא שלך ואני שמענו דברים הרבה יותר קשים. שהיא קוראת לו, באמת, כל עתידה של מדינתנו תלוי במה שקורה. חבר הכנסת שמע. כל מה שהיא מחפשת זה שאתם תקראו קריאות ביניים. תשמע, למה מנעה ממשלת ישראל מהעיתונאים לדווח? חבר הכנסת שמע. מדוע לקחתם? חבר הכנסת שמע. תנו לה לסיים לפריה. אבל תקשיב. אני שמעתי. למה תשימו את הרקע? אתן לך, שמעתי. אתה לא תבהיר לי מה הוא... לא תבהיר לי. אני יודע את התקנון יותר טוב. חבר הכנסת שמה, מדוע לקחתם מהעיתונאים את המצלמות? מדוע השתקתם את המסכים? די, מספיק! חבר הכנסת דנון החוצה. מדוע פרסמתם... למה היו עלות וגרזינים? חבר הכנסת, תוציאו אותו החוצה. אז תענה לי. מדוע פרסמתם... חברת הכנסת זועבי, את לא תאמרי לאף אחד מה לענות לה. אל תענו לי, תקשיבו לי. ותסיימי אותו. מדוע פרסמתם רק את התמונות הקשורות לנפצעי צה"ל? חברת הכנסת לוי. מדוע לא פרסמתם את התמונות שקשורות לקורבנות המתים של 10 הגופות שמתו? חברת הכנסת רגב, תודה רבה. תפרסמו את התמונות. חברת הכנסת זועבי, זה נאום ולא הבהרה, ואת לא תטיפי כאן מוסר לכנסת. והכנסת לא פרסמה, הכנסת דנה בנושא. יש לך משהו לומר על הנושא האישי שלך, שאליו התייחסו חברי כנסת? בבקשה, חבר הכנסת זאב. חבר הכנסת זאב. נא להתייחס להאשמות אשר האשימו אותם חברי כנסת. הם האשימו אותי שאני טרוריסט. נא לסיים. הם האשימו אותי שהיו אצלי סכינים. חבר הכנסת חסון. אתם אמרתם שהסכינים היו אצלי, נכון? ושאני הייתי טרוריסט, אז אני...
מבצע... תודה רבה. תודה רבה לחברת הכנסת זועבי. אני מציע לבדוק אותה אם יש סכין עליה. לא. מסור חשמלי. יואל. מי אחראי לך שאין עליה? סיימנו, זה לא פה הרצאת התקפה. פה יש לך זכות אישית לומר דבר לא קל שחבראים. אתם מפחדים ממה אני לא שואל אותך, חבר הכנסת זחאלקה, חבר הכנסת שמה, לא לצעוק ולא להניף יד מול במת הנואמים. כנסת ישראל מפחדת להקשיב לי. תודה רבה, היא לא מפחדת. אתם מפחדים להקשיב לי. אתם יודעים שכל העולם נגדכם. ואתם מפחדים להקשיב תודה רבה, נתנו לך כנסת ישראל, נתנה לך את ההזדמנות להשמיע את דברייך. חבר הכנסת יואל חסון, טוב, אבל אף אחד לא מפחד לך תשובות זה לכל. בסדר. את מסתדרת עם החסינות. תודה רבה. תוותרי על החסינות ותעמדי למשפט. אני תולדת שתיקח בעסק עניינית. לא לגעת. חבר הכנסת יואל חסון. מה קרה לכם? הרי זה מה שמבקשים. אתם לא מבינים מה רוצים לומר? שמרימים יד על חבר כנסת? אתם לא מבינים את זה? חבר הכנסת חסון. חבר הכנסת זחאלקה, להוציא את חבר הכנסת זחאלקה. חבר הכנסת זחאלקה, רבותי חברי הכנסת, אתם לא מבינים שהם רוצים להביא את זה אתם לא מבינים. רבותי, כאן לא קורע. נא לשבת, יושב ראש ועדת הפנים, סגני יושבי ראש הכנסת, נא לעזור לי בקיום סדר מינימלי. האם אנחנו סיימנו? אל תודיע עכשיו על הדבר הזה. אתה רוצה להודיע? כי אני לא נותן לך לעלות לדבר עכשיו כדי להצית את האולם עוד פעם. לא נותן לך הודעה ליושב ראש ועדת הכנסת אחרי הסעיף הבא. תודה רבה. רבותי, אז על סדר היום מה עכשיו? אוקיי. יום איכות הסביבה הבינלאומי. האם השר לשמירה על הסביבה קיים? נמצא כאן. למה אותו הוציאו מהכנסת אותה לא? השר לשמירה על הסביבה יבוא ויענה. לא הבין אותי. הוא נמצא איפה נכון? רבותיי, אנחנו ממשיכים את הדיון. יום איכות הסביבה הבינלאומי. ראשון הדוברים חבר הכנסת והשר לשעבר לשמירה על הסביבה, השר גדעון עזרא. הוא איננו, אז אתה ראשון. הוא משיב, הוא נמצא יחד עם האורחים למעלה. בואו עלה ותדבר, בואו נעבור סוף סוף נגמור את זה, נגמר. בואו נתחיל כבר.